זאת תורת העולה! עולה! כליל השם! אתה רוצה להגיע לקדוש ברוך הוא צריך נקי רם בשכל, אבל היום אני אומר לכם בשכל, מה נראה? מה הולך כאן? הלו. זה הזמן של הגאולה. בזמן הגאולה, מלכות תהפך למינות. רבותיי, תקשיבו למילים של חז"ל לפני 2000 שנה. בזמן הגאולה, הגמרא אומרת, מלכות תהפך למינות. המלכות, השולטים בעם, שם יהיה מינות. אתם יודעים איזה מינות? כפירה. קטגוריה בדור שבא בו בן דוד, קטגוריה בתלמידי חכמים. יצחקו וילעגו ויזלזלו בתלמידי חכמים. תגידו לי רבותיי היום מישהו שרוצה לעלות להיות מלך, מושל, ראש עיר, שהוא לא מתגרר בדתיים ואין לו במצע שלו משהו נגד הדת. בן שלי שרבי שמואל היום אומר לי, אבא תראה, אמרתי לו מה קרה? אביגדור ליברמן מאוד מודאג. אני מבין את זה, הוא בעזרת השם לא יעבור את אחוז החסימה. סייעתא דשמיא בזכות פורים הקדוש, לא יעבור. לא יעבור, איך כתוב שם במגילה ולא יעבור? כתוב במגילה? כתוב ולא יעבור, לא יעבור. גנץ ולפיד לא יעבור בעזרת השם בה. אפילו שזה נראה לכולם מזוי, אני אומר לכם, להתפלל על זה, לא יעבור. לא יעבור. תדעו לכם דבר אחד רבותיי, התפילה שלנו חשובה מאוד, וגם העשייה, כל אחד צריך לדעת, הלו. צריך כולם לעבוד חזק עכשיו, השלושה שבועות בחירות, ש"ס, ש"ס, תפוס כל יהודי, הלו בן אדם, התורה בסכנה. הלו, אתה יושן בעמידה, אנשים באים בשטויות, הלו. מישהו אומר לי, הרב, מה דעתך, מה מצביעים? אמרתי לו, דעתי? תגיד, אתה רציני, דעתי, אני בטל ובטל, כאפרא דארעא, אוך דבר שאין בו ממש, יש לי מרן הרב עובדיה, הוא אומר, אני דעתי? אני בכלל, מה אני אמר? אני מתבייש, אם הרב עובדיה עומד פה, הייתי אומר לו, כבוד הרב, דעתי? הייתי מת במקום על הרצפה שוכב שידרך לי על המוח. אתם רציניים? מה, הרב עובדיה נפטר, אז נפטרה, אז אין תורה יותר? מה, אין את דעתו, היא נגמרה? מה הקשקושים, הוא לקח את עצמו את התורה איתו לקבר, חס ושלום? דבריהם של צדיקים הם זיכרונם. מה הוא אמר? מה הוא אמר לעשות? זה ממשיך. יש לך ספק אם הוא היה חי היום, מה הוא אמר להצביע? יש אנשים שיש להם ספקות. לא, אבל הרב לא חי. אם הוא היה חי היום, מה נראה לך? לא יודע, העולם שאין את דעתו. אתה ליצן? הרב היה סוגר את הספר, יש לו להתיר עגונות, יש לו סוגיות חמורות בהלכה, הוא סוגר את הספר והוא נוסע מעיר לעיר, בן אדם מבוגר, כדי לשכנע בני אדם, הלו. תדע לך, אתה תצביע ש"ס בשמיים, כל מקווה שיבנה זה שלך, כל לימוד תורה זה שלך, כל תפילות שיהיו בכנסת שיבנו זה שלך. אתה מבין, בפתק אחד, מה יכול לגרום 4 שנים, איזה צרות? אתם זוכרים שלפיד אז היה, איזה צרות היה לנו? אמרו, בואי נא לתקן את השנים שהוא היה, צריך שנים לתקן את החורבן שהוא עשה. רבותיי, אל תשכחו, אז הוא היה לבד. עכשיו זה כבר חברו אל עמק הסידים, כמה? כדור לעומר. ותדעל מלך גויים, וברשע, ראיתם מי הגיע, כל המצורעים, הלו! אתם השתגעתם, מישהו יכול עכשיו לשבת בשקט? הלו, טלפון, אח שלי, תצביע! תהיה חזק! דע לך, זה תורה בסכנה! אנשים באים עם טיעונים, עם שטויות, אתה מבלבל את המוח, מה הם עשו בשבילי? אני אגיד להם, שבוא יסדר לך את הבית. אני אדבר איתם, אולי הוא יסדר לך את הבית. בשבילך, אתה מחפש את עצמך, תגיד לי, מי עושה? היום שלח לי... תסתכלו איזה יופי, אתם עכשיו תתרגשו, אתם לא מבינים איך הרב שלכם סלב. תשמעו איזה סלב אני. היום התרגשתי לראות את זה, לא אמנתי מה אני רוצה, מה אני רואה בו. שלום, כאן בנימין נתניהו, אני מזמין אותך לשלוח לי הודעה אישית ולכתוב לי מה הנושא שהכי חשוב לך בבחירות האלה. חבר'ה, בנימין נתניהו פונה אליי, אתם מבינים מי אני? ויאמר המן בליבו! חבר'ה, בנימין נתניהו שולח אליי הודעה! למה? כי עכשיו הוא צריך אותי. עכשיו, כולם פונים אליך. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים לחזק את האיש הזה, אין מה לעשות, אין מישהו אחר. אין מישהו אחר, זה מה יש. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הלו? בנימין נתניהו צריך לידו אריה חזק, כן. צריך ש"ס, צריך מפלגות חרדיות שיתפסו אותו. אז מה היום אומר הדוקטור שלנו? דוקטור למדעי רוסיה, קוראים לו, הוא היה שר הביטחון. מה זה, אני אהיה שר ביטחון, הערבים ירעדו? מה הוא עשה? מה הוא עשה הרעשן הזה? חשבתי, אתם יודעים, אני אגיד לכם את האמת, אמרתי ליברמן עולה, כל יום יהיה פה מלחמה, יקרעו את הערבים. מה הוא עשה? מה הוא עשה הרוסי הזה חוץ משתות וודקה? תגידו לי אתם, מה הוא עשה? מה הוא עשה? שאתה וודקה עם אקסל, מה הוא עשה?
מה הוא עשה? בוא הנה, אריק מלך ישראל. אנשים אמרו זהו, אריק עולה ראש ממשלה, זהו, ערבים מתים. מה שהוא עשה, אף אחד לא עשה, נכון? הוא עשה את ההתנתקות, אף אחד לא עשה את זה, אפילו שמאלנים לא. אז אתם מאמינים בבן אדם? אני מאמין באף אחד. אני מאמין בבורא עולם, אני מאמין בדברי רבותינו. הרב אמר, אני עושה. עד עולם. מי שיש לו אמונה לא מבלבל את המוח. מי שמתחיל איתך עם סיפורים, תראה לך, אתה רואה בן אדם עם כיפה, עם זקן הכי ארוך. תראה, אבל הרב עובדיה, איך שהוא אמר ככה? הבן אדם הזה אצלי מחוק. אני אומר לכם את האמת, הבן אדם הזה אצלי מחוק, שיהיה מי שיהיה, זקן עד השמיים. איך שהוא אמר מילה כזאת, אבל מחוק אצלי. לא רואה אותו בעיניים. בשבילי, הבן אדם הזה לא יודע מה זה אמונה. מה שווה כל התורה שלך? אתה אומר סברות נגד הרב? מי אתה? מה אתה? למה אתה? זאת תורת העולה, היא העולה. הלו, מחשבה! ויאמינו בשם ומשה עבדו. אתה מערער אחרי רבך, אתה מערער אחרי השכינה. אפילו פי שרבכם מת, תורתו קיימת. כך אמרו האחים ליוסף, אמרו האחים ליוסף, אף על פי שאביך מת. אף על פי שאביך מת. אלוהיו קיים.